ילדים, בני 20 מתחתנים, שוכרים אולמות, אוכל, צלם חיים, זה לא מטריד אותי. אני ירזתי כמה ארגזים בחיים שלי, ויצא לי להכיר כאלה שעוזים פעם בכמה חודשים. ראש העיר מזמן הודיע על חלוקה של חלומות, בתי הסוהר מלאים אדם שמוצאים בין השורות. תשתי את הקפה שלך ותצעקי עליי שאני לא מבין, תגידי המוות הוא לא הכל בחיים. אני אלך לסופר, אקח כמה ארגזים, עושים שם כמה דיסקים, אוכל, צלם חיים, את יודעת זה לא מטריד אותי. אני הרסתי כמה ארגזים בחיים שלי, בחיים שלי. ואת אמרת שאת רוצה חתונה הגדולה, עם מוזיקה טובה שאיש לא ישכח. ואני בין כל האנשים נותנים לי כסף וחיבוקים, נעלם בין האורחים שלך. איפה אני ואיפה הם, איפה אני ואיפה הם, איפה הם ואיפה אנחנו, איפה אני ואיפה את. אז חזרתי מהעבודה, עברתי דרך העיר, ביקשתי שקנה מתנה, שלט בשביל הדלת, ששם יהיה כתוב כאן גרים בכיף. והשרון דיבר על חיים ממוצעים, רגע לפני שהשתנו אצלו כמה דברים. וכולם שרו בטלוויזיה, ספידו את המתים, שכחו את העוני שמתחת לקו החיים. והם הולכים לסופר, לוקחים כמה ארגזים, שמים שם אוכל. את יודעת, זה לא מטריד אותם, הם עזו כמה ארגזים בחיים שלהם, בחיים שלהם, בחיים שלהם. ואת אמרת שאת רוצה חתונה הגדולה, עם מוזיקה טובה שאיש לא ישכח. ואני בין כל האנשים נותנים לי כסף וחיבוקים, נעלם בין האורחים שלך. איפה אני ואיפה הם, איפה אני ואיפה הם, איפה הם ואיפה אנחנו, ואיפה אני ואיפה כל האנשים נותנים לי כסף וחיבוקים, נעלם בין האורחים שלך. איפה אני ואיפה הם, איפה אני ואיפה הם, איפה הם ואיפה אנחנו, איפה אני ואיפה הם.